para Messi para gol. גם כשמדובר בחופשה בברצלונה, 250 אלף איש נכנסים מדי חודש לאתר איזיגו למצוא את החופשה המשתלמת ביותר. איזיגו, מקסימום חופש, מינימום מחיר. שלום רב, השעה 6 באולפן, יוסי פישר. אחר הצהריים מסתיים ביקורו של נשיא ארצות הברית בישראל עם המראתו של מטוס ה-Air Force One לאירופה.